Сара. Смотри сюда. Привет! Мам, только я не буду фотографироваться. Мама, я не буду фотографироваться. Хорошо, хорошо. מי אתה ומה אתה אוהב? יש פסוק. כמה מחשבות תגיד על מה אתה חושב? ואיך אתה לא מזמין לחתונה? תגיד היה שם רב או שזה סתם היה שכונה? תנו לי לענות, תנו לי להסביר איך אני אוהב את הקטסטרופה של העיר. תנו לי ליהנות, תנו לי להזיז, לפתוח את הכל כמו שמפניה בפריז. תנו לי לענות, תנו לי להסביר איך אני אוהב את הקטסטרופה של העיר. תנו לי ליהנות, תנו לי להזיז, לפתוח את הכל כמו שמפניה בפריז. בא לי בלילות לרקוד עם כוכבים, לזרוק את הבגדים, לא לחשוב אם מסתכלים, ובא לי בזריחות לחגוג את החיים, לברוח לפעמים, כי גם ככה פה זה בית משוגעים. רציתי רק לחזור ישר לבית משוגעים. покажи. מצב גם, תודה. Красота. Ой, давай мы так историю. Ну-ка, подожди, стоп, я сейчас флагом закрою.